את כללים ראשונים בתוך סימן ט'. אני רוצה לחזור, היות שהנושא הזה הוא באמת כבד מאוד. איפה הספרים? היות שהוא קשה, הנושא של ענפי אדם קדמון, ולכן אנחנו נקרא מתוך הקלה פתחי חוכמה, ואחר כך בעזרת השם נחזור לכללים הראשונים. אז היות ש... עוד פעם, אני... הגענו לעמוד קי"ו, אז... כדי להבין בעצם את ענפי אדם קדמון, אנחנו נלך בינתיים לסוף הספר. הבאנו את הפתחים, רק את הפתחים בלי הפירוש, בעמוד שין צדיק ט'. אני קורא מתוך הקלח פתחי חוכמה, פתח למד א', ואחר כך נחזור לקטע שלנו, שרמח"ל מסביר שם את אלפין, אלף השביעי, השמיני, התשיעי, העשירי, לפי ענפי אדם קדמון. אז קודם כל, נקבל תמונה חדשה שמחזקת את כל מה שראינו ומסכמת, לפני שנחדד את העניין של ענפי אדם קדמון. הסדר הראשון שקיבל האור הנאצל לעמוד בסוד עשר ספירות, בבחינת סדר דמות אדם, הוא נקרא אדם קדמון. מה זה אדם קדמון? אדם קדמון הוא הסדר הראשון. יש עשרה ספירות, דיברנו על הספירות, יש לנו עשרה ספירות. אמנם עשרה ספירות לא מסודרות. מה הכוונה לא מסודרות? כלומר, אפשר להגיד שלא מסתכלות זו בזו, שנמצאים זה תחת זה, או זה בתוך זה, אבל בצורה כזו הם לא יכולים לפעול. הפעולה שלהם צריכה להיות הרמוניה. אז ההרמוניה הזאת בעצם זה הסדר. הרמח"ל הוא חידש מושג חדש בקבלה שנקרא הסדר. ולכן אדם קדמון זה סדר. סדר שקיבל האור הנאצל מבחינת עשר ספירות. איזה סדר? מה שנקרא מבנה, מבנה, סטרוקצ'ור. איזה סטרוקטורה, איזה מבנה קיבל? אדם, דמות אדם. מה זה דמות אדם? יש לו ראש, יש מוח ימין ומוח שמאל, הנה, חוכמה ובינה. יש שתי ידיים, חסד וגבורה, יש חזה, תפארת, אמצע, נצע ועוד, שתי רגליים, יסוד, ברית. אז הנה, יש לנו, כולם מכירים את התמונה הזאת של עשר ספירות, מסודרות. זה נקרא סדר הראשון שקיבל האור. אותו הסדר שנקרא דמות אדם, בלי להיכנס עכשיו לעניין הזה, הוא אדם קדמון. זה לא אדם ראשון, זה אדם קדמון. זה הסדר הראשון, זה נקרא אדם קדמון. זה הסדר שהוא בחר בו. אם כן, הצורה הזאת שנקראת דמות אדם היא לא פשוטה. נכון שיש דברים שדומים בעולם הזה לדמות של אדם, אבל הדמות של אדם הוא המבנה, אב טיפוס לכל מה שעומד להיות בהנהגת העולם, בבריאת העולם, באוניבר, ביקום, בכל חלקה, בכל פרטותה וכו', זה אדם קדמון. מכאן יוצאים הכל, כל העולמות כולם, אצילות, בריאה, יציאה, עשייה וכו'. והוא הסדר של שם הוויה ברוך הוא לעולם ועולמי עולמים. חידוש. מה הקשר להיות כבבקה פה? כן, זה גם הסדר הזה נקרא כבבקה. בפירוש הוא אומר שיוד זה כתר וחוכמה. יוד זה חוכמה והקוץ זה כתר. ההא זה בינה, וו והקצוות, חסד וגבורה ציווי נצא עוד יסוד, והא זה מלכות. הנה עשר ספירות, ארבע אותיות. ארבע אותיות, עשר ספירות, אדם קדמון, יוד כבבקה. טוב, בינתיים יש לנו מושגים, אבל רמח"ל מחבר כאן דברים גבוהים מאוד. בחדא מחתא, מחתינו, בעניין אחד,
וזו עניין של כל הסדרים והחוקים, כולם נמשכים ובאים תחת סדר ארבע אותיות. זה צריך לדעת שהכל יסתדר תחת ארבע אותיות. הרי גם אחר כך, אחר כך, יהיה לנו אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, אצילות זה יוד, בריאה זה ה, כנגד אות ה, יצירה כנגד וו, עשייה כנגד ה, לפי הסדר הזה, ויש עוד דומם צומח, אני מדבר, בתוך הדומם, הדומם זה כנגד האחרונה, המדבר זה יוד, חי זה ה, צומח וו, המבנה הזה, הוא נמצא בכל המערכות כולם. אבל המערכת הראשונה, היא נקראת אק. והכל נדרש תמיד בסדר באותיות, השם ברוך הוא. טוב, בינתיים כאן, אנחנו לומדים פה, יש לי סדר, עשר ספירות, והוא השורש לכל ההנהגה, לכל מה שעתיד להיות, הן בזמן, הן בנצחיות, הן במה שיהיה אחר כך, כמו שנראה, שהרי כל מה שנקרא, כל מה שנקרא העולם הזה שלנו, העולם הזה, כשאני אומר העולם הזה, זה עשייה, ובפנים או למעלה ממנו, יש יצירה, למעלה ממנו בריאה, למעלה ממנו הצילות, כל זה אביה, זה רק שתי אורות של ענפי אדם קדמון, מה הם? אורות העיניים ואורות המצח. מצח בעיניים עשו את כל העיניים במיוחד, ביר אלוקים. המצח הוא רק התיקון, שלא העולם לא יהיה בתור. כמו שנראה, אורות המצח זה בעצם, זה רק מה התיקון. אורות העיניים זה העיקר. זה העיקר. מה עם אורות האוזן, חותם, פה? הרי זה, מה זה ענפי אדם קדמון? ענפי אדם קדמון זה שערות, הראינו שבוע שעבר, שערות, אוזן, חותם, פה. זה ענפי אדם קדמון. ואחר כך עיניים. אבל רק בשביל שתישבו בראש שלכם שהערה האחרונה זה מה שקשור לאביה, לכל אביה. האחרונות הראשונות אנחנו לא יודעים עניינם עד שבא רבנו הרמח"ל. לפי אריזל, מה צורך בכל האורות שלפני אורות העיניים? אמרנו שבוע שעבר. מה המטרה של כל האורות שלפני האורות העיניים לפי הארי הקדוש? זה רק להכין את הכלים. תזכרו את זה, לא לישון. הכלים. הכלים, הכוונה זה החוקים של הבריאה. אצל הרמח"ל זה נקרא חוקים. אבל לא, חוקים ששורשם חוקי אלוקות. הרי חבה אימא, זה הבנוגבה, זה הצילות, אחר כך מלאכים, מלאך מתה, מלאך זה, מלאך זה, מלאך זה, מלאך זה, אחר כך עוד מערכת, והמערכת האחרונה זה חוקי הטבע והטבע. אבל במה הסכינן? באורות העיניים, כלים והאורות, מה? לפני אריזל מה היה? לא היה אדם קדמון. מה זה לא היה אדם קדמון? לא היה מי שיסביר אדם קדמון את כל המערכת הזאת וענפיו. אז התחיל העולם מהצילות. יש לי אינסוף, יש לי הצילות. מה יש לי בהצילות? עשרה ספירות. איזה עשרה ספירות? חמישה פרצופים. אריך הבא, אמא, זה בנוגבה. שם כנגד עשרה ספירות. אחר כך יש לי בריאה ויצירה ועשייה. אז אם כן הסדר הזה, מה הוא? מה תכליתו? הסדר הזה הוא בעצם, זה השורש של הכל. זה השלמות. אז הוא הכין את השלמות. לפני שהכין את המציאות של הבריאה, שהם הכלים, שמתגלים באורות העיניים, הוא עשה קודם כל, הכין את השלמות והדרגותיה. וזה לא כמו שאומר אריזל, רק הכנה של גילוי הכלים באורות הפה ואחר כך באורות העיניים. המערכת הזאת היא לא רק הכנה, זה חידוש נורא, נורא. לא יודע מי יכול להגיד דבר כזה, אבל רק בזה מצטיין הרמח"ל כמקובל כשתורה חדשה. למה זה? תהפוך את אריזל 100 שנים ועוד 100 שנים ולא תמצא רמז לאלפים בענפי אק. אין דבר כזה. תחפש כל המקובלים ואין מי שיגיד לך שיש פה רמז לאחרי העולם הזה.
דהיינו העולם הבא, שענפי אג רומזים לעולם הבא, דהיינו השלמות של הבריאה, אחרי שתתוקן, אחרי זמן המשיעה וכו'. והוא הכין את זה, לפני שהכין את העולם הזה, הכין את האדם האידיאלי. האדם קדמון, כמו שאני אומר תמיד, זה האדם האידיאלי. זה המציאות האידיאלית של הבריאה. טוב, נתקדם עכשיו לאט, מתוך הקלח, אבל אני גם מזכיר לכם את מה שראינו בכללי. פתח למד בית. הפנים עשויות להאיר מה שנסדע בפנים בתוך הגוף. לפני שנדבר על ענפי אק, על ענפי אק, אז יש עניין קודם כל לדבר על מה זה הפנים. מה זה סוד הפנים? הפנים, אנחנו בעמוד תו, עושים חזרה, מלבנים יותר את הסוגיה של אדם קדמון וענפיו, מתוך הקלח. הפנים עשויות להאיר מה שנסדר בפנים בתוך הגוף. פנים אצל הרמח"ל זה פונה. פנים מגלים הפנים. העיניים שלך, האוזניים שלך מגלים מה שיש לך בבטן, בלב. הפנים שלך הם הפנימיות. הקשר שלך עם החוץ. מכל חוש, דהיינו, יש לנו אוזניים, יש לנו עיניים, זה חוש. וחושים הם בעצם נקבים, נקבים. מכל חוש יוצאות הארות מזה. ולכן יוצאים דלת עולמות. ראייה, שמיעה, ריח, דיבור. כאן זה לשון אחר בזוהר, רשרד. במקום להגיד אוזן חותם פה, מה שמוכר בלשון של אריזל, אחפ, אוזן חותם פה עיניים, אז מתחילים באוזן שמיעה, ריח זה חותם, פה זה דיבור, אחר כך עיניים פה, כאילו העיניים הן הפוכות. ובאמת, יש עניין. אני לא אכנס לזה, זה אחד מהסודות העצומים שבקלח, שרצה באמת לקשר עם איזה סוגיה אחרת בזוהר הקדוש, בעניין של רשרד. הכל פנים, מה זה רשרד? ראייה, שמיעה, ריח, דיבור. אצלנו זה נקרא חושים. הרמח"ל כאן תופס העניין של החושים עכשיו. ראייה, חוש הראייה, חוש השמיעה, חוש הריח והדיבור. בלי לדבר על הכלים שהם אוזן חותם פה. חוץ מארבעה עולמות האלה, קורא להם עולמות שהם ארבעה חושים, יש גם כן מן המצח, דיברנו עליו, יוצא הערה מן המצח. אגם שאין נקב בנצח. אומנם יש נקב, יש נקב במצח ולא נראה, כך הוא כותב שם. גם במצח, נקבים נקבים קטנים, דקים. נמצאו כל העולמות, דיינו שהראשונות שמתגלות מאק, הם רק הזיב של אק. רק הזיב של אק, זיבו וערתו של אק. אבל אדם קדמון נשגב בהם, אינו מושג. מה זה אדם קדמון? הפנימיות שלו, שהוא חיבור של הקו והרשימו, שהוא החיבור הראשון שהתחבר האינסוף בבחינת הקו, והרשימו הכוונה זה האור שהרית האור, שעשה את העשר ספירות. אז, אבל אק זה חיבור שלא נודע. חיבור שמתגלה פנימיותו דרך הפנים, שנקרא אוזניים, חותם, פה, אורות האוזניים, אורות האותם, אורות הפה וכו'. טוב, נמשיך. פתח למתגילה, גם שכל דבר צריך ביאור עמוק מאוד, כמו שעשה בקלח, אבל פה, כמו שאמרתי, אנחנו לא יכולים להיכנס לקלח, אם לא, זה צריך איזה כמה חודשים. אבל העניין הוא, כדי להבין את הכללים ראשונים, רק כדי לסבר את האוזן בבחינת ההשתלשלות של הדברים. פתח למד ג' כאן יש מושגים שלא הביארנו, אבל בעזר השם נבהר אותם. יש ארבעה שמות, עב, סג, מה ובן. בוא נגיד כנגד י' כ' ו' כ'.
כנגד י' כ' ו' יש לי ארבעה אופנים לכתוב את י' כ' ו' אם אני כותב י' כ' ו' במילו יודין, הכוונה קודם אותו י' ו' ד' ה' י' ו' י' ו' ה' י' זה יוצא לי 72 זה נקרא שם מילו יודין אם אני כותב אותו בהין בה אני הולך לשם האחרון שם בן י' ו' ד' ה' ה' ו' ו' ה' ה' יוצא 52 אם אני כותב אותו באלפין באלף י' ו' ד' ה' א' ו' א' ו' ה' א' ה' א' ואני כותב עכשיו מדבר על שם מה יוצא 45 ואם אני עושה עכשיו איזה חיבור כזה אבל לא חשוב האמת בינתיים למה ואיך י' ו' ד' ה' י' ו' א' ו' וה' י' דהיינו אני כותב את הכל ביהודין חוץ מאת ה' האחרון אני חוזר י' ה' ו' כ' י' ו' ד' ה' י' ו' א' ו' במקום ו' י' ו' ו' א' ו' ה' י' זה יוצא שם סג ארבעה שמות האלה ארבע שמות אלה, אבסג מבן, הם בעצם מתגלים גם כן מאק. מה קשה עם החושים? מיד הוא יסביר. העב זה לפי החוכמה. מה זה עב? זה אות יוד, זה מילו יודין. זה החוכמה של אק. אבל החוכמה של אק זה דבר שהוא צפון. בכל זאת יש לו איזו הערה קטנה, דקה, לא קטנה, דקה מן הדקה, ואי אפשר לדבר עליה כל כך. ואינו מגיע דברים להשגה. משלח הערותיו, החוכמה, משלח את אורותיה דרך השערות של אק. לכן כשמדברים על השערות של אק, זה השערות של החוכמה, שהן סוד אב, ובחינת אב לא מובן בכלל, דהיינו בבחינת אק. מבחינת אק, אין לנו שום ביטוי, שום ביטוי. וגם לעתיד לבוא, הביטוי הוא לא כל כך מובן. הרי הרמח"ל הוא רחיק לכת, הוא נותן לנו ביטויים של הענפים. מה שאריזל לא נותן כלום, רק אומר לך שזה הכנה לכלים שהתגלו בעיניים, ואחר כך הרי דורש רק מהעיניים ולמטה. זאת אומרת, כלים, שבירת הכלים, אורות של המצח, מתחברים, עושים פרצופים, ספירות ו... גמרנו, זה עולם הצילות. אבל כאן, הרמח"ל מפרט, משלח עוד אל השערות, שהמוח מגלה בם, עניינו, והוא נעלם. אבל הסג, שם סג, מה זה שם סג? עוד פעם, י' ו' ד' ה' י' ו' א' ו' ה' י', מגלה האורות מה שנעלם בעב. בדרך כלל סג זה בינה. בדרך כלל אני אומר, והבינה תמיד מפרטת מה שהחוכמה סותמת. למה הבינה מפרקת? כמו אמא למטה מפרקת את הזרע, אז גם כן באדם יש לו שתי בחינות. יש לו את הבחינה הזאת שנקראת בינה, ויש החוכמה, החוכמה זה סתום. בלי הבינה אתה לא יכול להבין שום דבר. הבינה היא המבארת, המבחינה. אבל יש הרבה מדרגות בבינה. יש השטחיות ויש העומק גם בבינה. טוב, היום בשיעור שנתתי על התורה, על סוד התורה, שורש התורה, דיברתי על העניין העמוק הזה שבעצם מה שנקרא הפנימיות של התורה. זאת אומרת, בבחינה הזאת של הסג, שזה בעצם הגילוי של הפנימי, כמו שהאדמה מגלה גם כן, בכל מקום הבחינה של הנוגבה מגלה את מה שמכוסה. הגרעין מכוסה, אז מתגלה. אותו דבר, בכל מקום עניין של הבינה היא מפרקת, מגלה. כנסת ישראל למשל, היא גם כן מגלה את רצונו יתברך, בבחינת אישה, נוגבה, שמגלה.
עכשיו, גם סיני, סיני, לפי הזוהר, זה אימא. משה קיבל תורה מסיני, מה זה מגיע לזה? לא, סיני בעצמו הוא מדרגה אחת שמגלה את החוכמה סתומה. למה למעלה מסיני אתה לא יכול להבין. אז סיני, כן, הוא יכול לגלות את מה שסתום בתוך החוכמה. נחזור לעניינים. הסג מגלה אורות מה שנעלם באב, והוא עניין האצילות שהולך מתגלת מעט מעט, וזה גם כן בכתבי אריזל. מה זה הענפי אק? מה זה ענפי אק? זה האצילות שמתגלת, הולכת ומתגלת. לא אמרנו בדיוק ככה, מה אמרנו? שהכלי הולך ומתגלה. הכלי הולך ומתגלה. הכלי הולך ומתגלה, אבל פה אנחנו אומרים יותר מזה, אומרים שאצילות הולכת ומתגלת, שהרי כל האצילות היא בנויה מאורות וכלים, ועניין האצילות שהולך ומתגלה מעט מעט, לכן בתחילה אור פנימי ואור מקיף, רחוקים זה מזה. דנו, איך נעשה הכלי? הכלי נעשה מחיבור של שתי אורות, אחד שהוא גדול נקרא מקיף, ואחד יותר דק ממנו והוא נקרא פנימי, ואז המקי והפנימי הולכים ומתקרבים. באוזניים, המקי והפנימי רחוקים, כמו ימין, האוזן ימין והאוזן השמאלית הם רחוקים, והאורות רחוקים זה מזה, אבל הולכים מתקרבים מעט מעט, דהיינו בחותם קודם כל, החותם מקרב אותם, האף, אבל יש איזה חלון שמפריד את האורות, אבל בפה, שם נעשה חיבור של מקיף ופנימי, ושם מתגלה הכלי. כאן זה לפי הרי הקדוש, זאת אומרת, הדרגה הזאת של החושים, היא כדי לגלות בעצם את מה שהיה נעלם. באחד הפירושים של הרמח"ל אומר שמי שלא חושב אינו מדבר. מי שלא חושב אינו מדבר. דנו, השלב הראשון של הדיבור זה המחשבה. אבל המחשבה היא עושה, גם כן יש לה הדרגה, עד שמגיעה אל הדיבור. אנחנו לא מכירים כל המחשבה, אבל האוזן היא בעצם הבחינה הראשונה. אם האדם לא יהיה שומע, זה נקרא אילם. לא שומע ולא מדבר. לא מדבר בגלל שהוא לא שומע. חרש. אבל באמת יש מדרגה לפני, זה השערות, זה החוכמה. למה? מהאוזן זה הבינה, זה סג. אורות הסג מתחילים מן האוזן. האוזן, החותם והפה הם כולם בחינות של סג, מה שאמרנו עכשיו. אני מבקש להיות בזמן מעכשיו. מי שלא בזמן, אסור לו להיכנס. היות שממש יש בלבול גדול ואני חוזר הרבה פעמים, ולא רוצה באמת לאנשים שיכנסו באמצע. רק לבוא בהתחלה, בתחילת העניין. וגם אחר כך, השיעורים הבאים, זה לא אי אפשר, אחר כך לא נתפוס שום דבר, אם אין סדר גם כן בלימוד. הכל פנים, הסג הוא מתחיל מן האוזן ועלה, אוזן חותם פה. אבל כל זה בחינה של בינה, בחינה של בירור, של גילוי. אבל הגילוי האמיתי זה בפה, הוא אמר, ויהי. הוא אמר, ויהי. זה הדיבור. אז מכן, אפשר להגיד שהצילות הולכת ומתגלית. כל העניין הזה של ענפי אק, זה לברר ולגלות את הצילות, הכוונה, העולם הצילות, שהוא עולם המערכת האלוקות שעומדת להוציא בריאה יציר עשייה. אבל לפני הצילות יש אק, ובאק יש ענפי אק. בענפי אק מטרתן הוא להכין את הצילות הזאת. זה תורת הארי. אחר כך נראה בעצם מה הרמח"ל חידש פה. לכן בתחילה אור פנימי ואור מקיף ורחוקים זה מזה. איפה הרחוקים? זה באוזן. מתקרבים לאט לאט עד הפה שנעשה שם הכלי. ושם נשרש אדם, דמות אדם כראוי. גם שיש עוד מדרגה אחרת, שלב אחר, והוא העיניים.
ששם יש 10 כלים ו10 אורות. אמנם אין העיניים מגלים רק מה שהפה כבר התחיל. אם בפה יש כלי ו10 אורות, ראינו את זה, בעיניים יש לי 10 כלים ו10 אורות, אז כן יש לי פירוט, פירוט של פנימיות וחיצוניות. 10 כלים, 10 אורות. בפה אין לי פירוט של החיצוניות, חיצוניות היא אחת, כלי, אבל אורות הן בריבוי, 10 אורות וכלי אחד. שם נעשה כלי אחד. אבל באמת, השלב הבא, השלב הבא, הוא השלב של העיניים, הוא כאן, הוא בולע אותו, אבל בין השם, עוד חזון המועד. אני קופץ לפתח דל, למדלת, רק הפתח בלבד, כן, בלי הביאור, של ההשתלשלות של הדברים, המעברים שעוברים דרך שם האורות. דיינו בפנים יש מעברים, יש נקבים נקבים, חושים, אוזן, הותם פה, עיניים, זה חורים, נקבים, וזה המעברים האלה. הם לא נבחרו במקרה, הם נבחרים לפי מה שהם נקשרים לפנים, עם דלת השמות הנסדרים שם. זאת אומרת, מה שנעשה בפנים בתוך אק, ואני לא יודע, כל אור שעומד התגלות, הוא הולך ישר לאן? לבן גילו. רמח"ל קורא לזה, לנקב מאיפה יוצא הערה של האוזן, או הערת העותם, בן גילו. תהנו שהוא דומה לו, יש, הוא נמצא, היה איתו פעם. האוזן והאור הזה היו ביחד פעם. הכל פנים, האור הזה שהולך לשם, הוא לא יוצא במקרה, מה נפקא מינה, מה אכפת לי עכשיו, מאיפה, מה המקור שלו, מה השומר שלו. נותן שם דוגמה, זה לא דומה לסיר שיש בו חורים ויש אש מתלהטת בפנים, ואז האש יוצאת מאיפה בוקעת, מאיפה שיוצאת ראשונה, החור, אם נגיד יש אש פה, והחור הכי קרוב אליו זה 5 סנטימטר, אז האש תצא בחור הראשון, היא לא תלך לנקב שנמצא בקילומטר, הרי נוצאת נקב כאן. ולמחרות, האורות האוזן, הם לא נמצאים מאחורי האוזן. זה מה שרוצה לומר. האורות האוטם, הם נמצאים אלא בפנים, בתוך אק. למשל, אורות המצח אצל הרמח"ל, בארי גם כן, זה כנגד היסוד. המצח, האור שלו מתחיל מן היסוד. דיינו הברית. אז אל תעשו קשר עכשיו, אבל רק להגיד שהאור שנמצא בתור אג, בבחינת היסוד שלו, יוצא דרך המצח. יתרה מזו, האורות של העיניים יוצאים מן הרגליים. וצריך להעלות אותם. עד הפרסה ולסגור אותם שם כדי שלא ירדו, ואז יכולים לצאת מן העיניים. אז אם כן, אפשר להבין למה העיניים זה מדרגה אחרונה בענפי אק. למה? בגלל שהיא יוצאים ממדרגה הכי נמוכה של אק, אבל היא יוצאת ממדרגה הכי גבוהה של אק גם כן. זה רק כדי לחדד קצת את העניין של מה שרוצה להסביר לנו כאן, הנפקא מינה. זאת אומרת, שיש חיבורים בתוך אק, הרכבות של שמות, מה יש לי? יו"ד כו"ד, אין משהו אחר. עם הביטויים שלו, אב סגמא בן, ויוצא משהו מן המצח. מן המצח יוצא אורות המה, בלבד. אבל מן העיניים יוצאים כמה מדרגות, כמה בחינות, אבל כולם מהפנימיות של אק, ויוצאת שם. הרמח"ל נותן דוגמה, דוגמה שם הלכה למעשה, למשל, אדם, לא, יש למשל חלק אחד מן האיברים עם הראש, נגיד הברכיים או לא יודע, הכבד, עם חלק מהאוזן או מהאף. בהתחלה שנעשו האיברים בעיבור, כשהיו ביחד, התחלקו,
הכוונה, חלק אחד נמצא למטה וחלק אחד למעלה. ולכן כשאחד מתנועע, השני עונה לו. אף על פי שיש הרבה קילומטרים ביניהם. אני מקילומטרים, אני מגזים, גם שיש מרחק רב ביניהם. וזה גם בבריאה וגם באדם בעצמו. וזה אפשר להבין גם היום בטיפולים החדשים, וכל מיני הסינים גם כן הבינו קשרים שיש בין הראש בדרך כלל, בין הפנים, כן? אוזניים במיוחד, אבל גם בלשון, גם בפה, גם בכל מקום, והקשר שלו עם חלקי, אני הרמח"ל מסביר בפתח הזה, מי שרוצה לעיין שם בפירוש של פתח למד דלת, יש מה שנקרא הליכת הרוח, ואיפה שהולך שם הרוח, הוא המקשר בין החלקים. אז האוזניים, זה לא אורות האוזניים, זה אור אחד, מדרגה אחת שמתחלקת לכמה מקומות, אבל עיקר היציאה שלה הוא באוזניים, זה נקרא אורות האוזן. נעזור לעינו בהם לפי הרכבת קישרה מאורות, בדרך הליכת הרוח בהם. מקום שהוא נוגע ראשונה, שם הוא יוצא האור. כמו הוא לא מחפש לו מקום בחור, איזה חור יצא. הנקבים שנקראים החושים של הפנים, הם לא חורים שנבחרו בדרך מקרה. אלא כל נקב הוא כנגד הרכבה של מאורות שהיו בפנים בתוך אג, אלא שמוצא מנוחתו בנקב ההוא שמשם הוא יוצא, משם הוא קולט מה שקורה בעולם, ומשם הוא מכניס. שם זה הרדאר, קולט, אבל גם כן שם זה דרך היציאה, דנו הביטוי של האדם אל החוץ. טוב, פתח אחרון. ארנפי אג, באק נעשה חיבור של הקו עם הרשימו. זה אמרנו כבר בהתחלה, אבל פה הרמח"ל בחר לדבר את זה בסוף. דיינו בתוך אק, צריך להגיד, באק, לא בפנים שלו, בתוך אק נעשה חיבור של קו הרשימו. שהקו לקח לו לכלי הרשימו, לכלי כוונה, הוא משמש אותו לבטות כמו הגוף והנשמה שלמדנו. והאור היוצא דרך החושים, דיינו מהאוזן, מהחוטם, מהפה, הוא כבר מתחבר בכלי. אז אצל הרמח"ל הכלי הוא נמצא באוזן, אפילו יש כלי. בחוטם יש כלי. אלא שאין לו גילוי, הוא נבלע בלוע הכלי, כמו שלמדנו. שלכן אחר כך, כלומר אחרי הדרגה, בפה הוא מוציא את הכלי. ורק זה הוא אור הראוי לבנות ממנו כל הבניינים. כלומר, ארבעה בחינות שלו, אוזן, חותם, פה, עיניים, זה מה שאני יודע. רק, גם שיש מיליונים, עולמות אין סוף, סביב אק, ומהאורות שלו, אבל רק מארבע האורות האלה, נבחר לעשות את כל היקום. ויצא מה שצריך לבנות ממנו כבינים האלה, דהיינו, אביה, הצילות בריאה, יצירה, עשייה. ונתפשט בהדרגה, האור הזה התפשט בהדרגה, בהתחלה בסערות, ואחר כך באוזן, אחר כך בחותם, אחר כך בפה, ואחר כך בעיניים. לפי הצורך, וכל זה לפי הצורך שהקבור רוצה בבנים האלה. טוב, האמת, עד כאן זה מה שנקרא ענפי אק, אחר כך זה אורות העיניים, זה נקרא עולם הנקודים, אצל אריזל, וזה הפתחים הבאים, שזה 20 פתחים, שסובבים על הרק על אורות העיניים, בהתחלה זה שבירה, הכוונה יש פירוט בין כלי ואור, וזה נותן מציאות לנפרדים, מהראשון ועד התחתון, ואחר כך החיבור, ואין לו קיום, ואחר כך חיבור של האור, של המצח והכלים, שהם בעצם שיוצאים מן העיניים. נסכם מה שראינו עד עכשיו, לא צריך להבין את הכל, לא צריך, אנחנו, זה לא המטרה של ללמוד את הקלק, מי שלמד איתנו, ברוך השם, למד. עכשיו אני הבאתי את זה, אבל רק לעניין אחד, כדי להבין את משהו בכללים ראשונים. ששם הוא תפס את המשל והנמשל ביחד. זאת אומרת, את הסוד של הגוף והנשמה, שזה הנמשל של משל, מהו המשל? זה הקו הרשימו. אז בוא נגיד עכשיו, מה אני צריך לדעת את כל הדרגה הזאת של החיבור של האור והכלי. באמת יש עוד, החיבור של האור והכלי מבחינה הכי עוצמתית שיכולה להיות. מה זה עוצמתי?
שהכלי בלוע בתוך האור, והאור מאיר לכלי ומזכך אותו בכל צד. זה המציאות של האדם באלף העשירי. זה האלף העשירי. אצלנו, עוד הגענו לאלף השביעי, כן? שצריך להתבטל הכלי, מה שנקרא המיטה והחורבה, ואחר כך הבניין בתחיית המתים, שהוא השביעי. מה זה תחיית המתים? אצל הרמח"ל. הגוף והאור והגוף, הוא ניסה מן הנשמה, והנשמה מפרנסת את הגוף, דנו האור מפרנס את הכלי. זה הפה, אורות הפה. האורות הפה, יש לי הרבה אורות וכלי אחד. הגוף הוא נעשה אחד. הגם שבאמת יש הבחנה באלף השביעי בעצמו, כמו שנראה מיד. אבל ודאי שהשמיני, הגוף והנשמה מתחברים עוד יותר. ואז השגה של אלוקות היא עוד יותר גדולה. כל מה שהגוף והנשמה הם פירודים, אז אדם בהמה. מה זה בהמה? שהגוף שולט. אבל אם האדם מתנהג טוב וישליט את הגוף על ידי נשמה, אז גם בעולם הנקודים, מה שנקרא, אז נפעל להיות עולם הצילות, שהרי הגוף הכלי משמש את הנשמה, ואז הוא יכול כן להשיג. אבל התיקון באמת, הוא רק שהגוף והנשמה מחוברים, ממש, כמו שהיה במתן תורה, או אדם הראשון לפני החטא. שאז אדם לא מת. למה אדם מת? בגלל שהנשמה גרה אצל הגוף, לא מחוברת עם הגוף. יש לה איזה כרטיס כניסה לגוף לזמן מסוים, בתנאים מסוימים. יש אדם זכה לחיבור של נשמה וגוף שלו, אז הגוף הוא לא עלול לחוקות הטבע. הוא לא עלול להפסד. הוא מחובר אל האור האלוקי, וזה היה בעם ישראל, זכה לזה. זה תיקון הכלים, חרות על הלוחות, כמו שהסברתי שבוע שעבר. חרות. האותיות הן משתי העבר. ואז הגוף לא מפריע. אדרבה, יש בקיעה של האור. וזה נקרא פנימי במקיף ים אחד. דיינו, הפנימי זה מה שנכנס, המקיף זה מה שיוצא. מתחברים בשניהם, וזהו. אין שטן ואין פגע. אין שום דבר שיכול להפריע. נבוא עכשיו לכללים ראשונים, שכאן באמת יש לנו תורה חדשה. זה עכשיו, הענפים האלה, הם לא באו רק להכין מה שנקרא הדרגתיות, לגלות את הכלי באורות העיניים. מי שלמד עץ חיים או עוצמות חיים, אז הוא משעמם כמה דפים וכמה דפים, כל זה בשביל להסביר למה. שהתגלה הכלי, איפה? באורות הפה, וזה לא מספיק, אז זה צריך עוד הדרגה אחרת. ואז העיניים מגלים את הכלי בעשרה אופנים, עשרה מדרגות, ויש לי עשרה כלים ועשרה אורות. אז יש לי התחלה של הבריאה. אבל דעקה והעולם תוהו. כלומר שהכלי לא מקבל את האור. ועד עוד שלב, עד שהאור מתחבר אל הכלי, אז נעשה העולם האצילות. אז רק כדי שתבינו שההשתלשות ארוכה הזאת עד שהגענו לאצילות. אבל עכשיו הרמח"ל עוצר, הוא לא מסביר לנו את האצילות. הוא מסביר לנו בעצם האדם האידיאלי. מה זה האדם האידיאלי? זה מה שהתעלה שמו רצה בהתחלה. זה החיבור הראשון של הקו. זה כמעט מה שנקרא אדם קדמון. אבל אמרנו שאי אפשר להבין אדם קדמון, עכשיו ראינו בקלה. מה מדברים? על הערה הראשונה שיעב, שהיא אורות השערות. טוב. נתחיל מההתחלה. בעמוד קוף ח' כללים ראשונים. הנה, כל מקום שיש אותיות, עמוד קוף ח' בכללים ראשונים. כל מקום שיש אותיות, סימן הוא לכלי. דיינו, אם הארי הזכיר אות, אז יש כלי. הגם שהארי אומר מפורש שיש כלי רק בפה. רבנו אומר, לא, אם יש אות, אז יש כלי. דרך אגב, האותיות זה הוצאה לפועל. אצל הרמח"ל, מה זה כלי? כלי זה הוצאה לפועל של המחשבה. הכלי זה לא כוס. המסור, אני רוצה לחתוך עץ. מהו הכלי שלי?
זה המסור. אני רוצה לכתוב, מהו הכלי שלי? זה העת. אז העת זה הביטוי של הרצון שלי. אבל מי כותב? העת כותב? לא. המחשבה, על ידי האצבע. אז אם כן, היד, או האצבע, הקנה, העת וכו', זה כלי. זה הכלי. זה הכלי, זה נו הביטוי, ההוצאה לפועל של המחשבה. אצלו התברך הוא לא צריך מסור ולא צריך עת, הדיבור, כביכול, האותיות. אז האותיות הם הכלים, סוד הכלים זה התחיל באותיות. אמנם, הנה באורות של השערות, צריך להוסיף שם די שערות, דעב, אין שום אות נזכרת. כלומר, הרי לא הזכיר אות, אגם שאנחנו יודעים שזה אורות של אב, אבל הוא לא הזכיר אות. איפה הוא הזכיר אות? רק באוזן. הוא הזכיר אות ה. התגלתה אות ה. אבל בשערות, דיינו באורות העם, שם בעינת הכלים בלועה לגמרי בתוך האור, ואין אור לי בשם שם, בשם כלל. כלומר, אין שום שם. אגם שהזכיר את המילה שערות בתהילת הפירוש שלו, אבל הוא מתעלם מזה. באורות דה אוזן, אני בשורה ראשונה בעמוד קופטט, נזכרת ה' אחת. כלומר, בכתבי הארי נזכרת אות ה. האמת, הה של הבינה, הה הראשונה של שם הבעיה היא נקראת ה של הבינה. גם למטה וגם כביכול למעלה, אנחנו נמצאים במקום גבוה עכשיו. אבל זה אות ה הזאת, והיא שורש כללי לכלי שמתגלה. כלומר, איזה מין כלי יש פה? כללי, מאוד כללי. בלי הבחנות. נראה מיד הנפקה מינה. באורות החותם, דנו של האף, נזכר, וו, גם הצורה של האף זה וו, אבל וו אלפין, שישה פעמים, א', וו אלפין, שמתחילים להתגלות, שמתחילים להיגלות הבחינות של הכלי יותר בפרט. כלומר, מתפרד פה וו, גם כמו בעולם הזה, יש לי וו קצוות, הוו זה כמו שישה ממדים. גם שבפיזיקה לא מדברים על שישה ממדים, ארבעה מספיק, אולי חמישה, כאן שישה ממדים, אבל בלולב אנחנו מזכירים אותם, מזרח, מערב, צפון, דרום, מעלה ומטה, וק, מה שנקרא וק. אבל זה הפירוט של הכלי, זה נקרא פירוט של האדם גם כן, בבחינת הגוף, כמו שנראה מיד. מתחילים להתגלות הבינות הכלי, כלומר, זה הדרגה, אנחנו רואים פה הדרגה, אבל הדרגה זה לא לצורך התחתון, אדרבל, המדרגה הזאת היא מראה על מצב קרוב מאוד לייחוד. והולכים והגוף תופס שליטה. או יותר נכון, החיצוניות תופסת שליטה. אבל אם לא תתפוס שליטה וגם שבירה, פירוד עם האור, אין בריאה, אין קיום, אין קיום, אין כלום. הכל פנים, עבר אלפים מתחילים לגלות הבחינות של הכלי יותר מפרל, הבחינות יותר דקות שבו, אך עדיין הכל הזמנה בלבד. באורות מה שנקרא חותם, אין כלי. ולכן הרמח"ל קורא לו הזמנה של הכלי. איפה כן יש כלי? בפה. באורות הפה נזכרים דלת אלפין, אבל בצורות שונות. יוד וביוד ויוד ובדלת. שתיים ויוד וביוד ויוד ובדלת. אבל העיקר מתגלים כל הכף בית הוציאות. קפצתי על חצי שורה, שאז מתגלים גם בין יותר עבות של הכלי. ועוד מתגלים כל הקפת אותיות, בפה מתגלים קפת אותיות. זשרץ, בומאפ, גיחק, דיינו כל המוצאות הפה מה שנקרא, והם הגילוי של כל הבחינות של הבריאה. אז אם כן, הפרטים רק בפה, בחותם אני לא נמצא בפרטים, באוזן זה עוד דקה מן הדקה. ולאט לאט, בהדרגה מתגלים הפרטים, מה שהיה טמון ובלוע בשערות. יש היום איזו רפואה שמחפשת את הבעיות בשערות, של הבעיות של האדם, או הצרות, או לא יודע האם זה מבוסס על זה, אבל בדי שיש איזה קשר, שהשערות זה הגילוי הראשון בעצם, שזה, אבל שם הכלי הוא לא נראה, וזה רק בדרך רמז, ונראה שתמיד השערות של הראש יש להם איזו מדרגה גבוהה מאוד. גם עכשיו, למה אנחנו משאים את השערות?
בספירת העומר, שערות של הראש, כן? בגלל הערה של עתיק, עמר נקה, עומר נקה זה הכוונה, זה הצמר הלבן, הזה שהוא מורה על הכתר, הערה של הכתר כבר, שהתחילה מפסח ועד שבועות. טוב, אבל זה בעריך, בעריך המפין. יש שערות בזה, שמורים על הדינים, וכו'. טוב, אבל תמיד השערות מורים על מה שנקרא הביטוי הראשון. ועוד מתגלים כל הקו בתוציאות על ידי בתשעת האורות חוץ לפה. שערי כל בעיית מצוות הכלים מתגלת. איפה הוא? בפה. על ידי מה? על ידי בתשעת האורות. זאת אומרת, האור שיצא מהפה של אדם קדמון, הוא בתש באור שנמצא כבר בחוץ, ובתשעה מולידה ניצוצות בכדברי ז"ל, בנצות האלה הם מולידים בגילוי הכלי. טוב, זה הפשט. לא ניכנס לזה. רק לענייננו שבפה התגלה הכלי. אבל מתי מתגלה כן הכלי? זה רק בחזרה, שהאור חזר לפה. לא ביציאה שלו, ובחזרת האורות לפה, מתעלמים האורות בפנים ניתן, מציאות ממש לכלי. אבל פי כן הכלי כאן, בפה, הוא תפל לאורות. זאת אומרת, הוא לא תופס מעמד. מה זה אומר? זה מורה, כמו שנראה, מיד האלף השביעי. ששם, אגם שיש לי גוף, אבל הוא לא שולט. הגוף גר אצל הנשמה. זה מה, הרמח"ל האמת, אין לו עניין להסביר לנו את כל הדברים האלה, שהרי מה אכפת לי שהאור הוא לא שולט, והכלי שלו הוא בטל, אלא הוא רוצה להגיע לאיזה מסקנה בהנהגת העולם. איך ריבונו של המחיר הכין את התוכנית של הנהגת הבריאה? מהשלמות עד שיש גוף ששולט בעולם הזה. ונמצא בבחינת כלי נפרד. אף על פי כן, בפה, הכלי תפל לאורות, שהוא כלי אחד לבד. אבל יש לי 10 אורות, ויש בהם כוח לסבול אותו בחוזק אורם. ויש בהם כוח לסבול את הכלי, ולהעירו הרבה, לזכך אותו, ואז זה מציאות עצומה, כשהגוף הוא אחד. אבל באורות, טוב, נראה את זה בהמשך. אבל באורות העיניים, שהוא השלב האחרון, יש לי עכשיו זה לעומת זה. 10 כלים כנגד 10 אורות. ואז אין כוח כל כך גדול לאורות להעיר בכלים ולתקנם. כיוון שכבר השל ישות בכל בחינותיו בשליטה רבה, כל חלק ממנו וכבד דבר לאורות לזה ככל זיכור גדול. אף על פי כן, אף על פי כן, על מה רמח"ל מדבר פה עכשיו? מה הוא רומז? שהאורות אין להם כוח לזכר את הכלי. דהיינו, שבירה. מה זה שבירה? פירוד. האור נשאר בעיניים והתגלה הכלי בחוץ. הכלי זה המציאות של הבריאה. זאת אומרת, המציאות של הבריאה, אבל בלתי מתוקנת. והיא נקראת, והעולם תוהו. העולם תוהו, הכוונה שהעולם נמצא במצב של מציאות של כלי, אבל לא, אין כנגדו האלוקות המקיימת אותו. נראה, בסדר, דשמיא למה היה צורך לעבור דרך זה. אף על פי כן, דיינו באורות העיניים, אף על פי כן באורות העיניים, קודם השבירה, קודם שעזבו את האורות הכלים, כן? עדיין, כלומר, קודם שנגיע, עדיין לא עזבו האורות את הכלים. דיינו, יש למציאות הזאת שהאור והכלי נמצאים ביחד, וגם שהכלי נמצא בכל פרטותיו, ויש שליטה של האורות, אבל שליטה זמנית. אפשר להגיד שזה מציאות של משה רבנו 40 יום, כמו שנראה בהמשך, שבסיני לחם לא אכל, מים לא שתה, אין שינה. איך אפשר? הגוף לא שולט. אז אין שינה. אין אכילה, הגוף לא שולט. הנשמה מפרנסת אותו. אנחנו רק בתחיית המתים יתחיל את זה, כן? אבל הוא, בכמה צדיקים, כמו אליהו הנביא שראינו, ועוד חנוך,
שהגוף שלהם נעשה כמו מלאך, וגם ריבל, לא כל אחד נכנס לעולם הבא, וגם רבי חייא בזוהר הקדוש נכנס לראות רבי שמעון ברוך הוא. 40 יום תענית, 40 יום תפילה, כמו משה רבנו 40 יום. יש כאלה שהגיעו ל-40 יום. ואז כבר הגוף הוא, הוא לא גוף. הקופנים חוזרים למצב הזה הראשון, איך היה הגוף עם הנשמה בהתחלה. יכול להיות שגם כן 40 יום של הצורה של הוולד, שכתוב שאדם כבר פה הולך ונבנה משהו שעוד לא קיבל את הצורה, אבל 40 יום האלה, האור והכלי הם אחד. עד שזהו הכלי מתחיל לקבל צורה, לקבל מה שנקרא פרטות. ארבע שבירה, עזבו האורות הכלים, עזיבה ממש. ונתחד שם בכלי שבירה וקלקול. ואף על פי שנתקן אחר כך הכלי, כבר ימצאו שבירה בעולם, ועוד שיהיה נתקן תיקון גמור להיות כקודם השבירה. הרי יגיע הזמן שיגיע למצב קודם השבירה, הוא כאילו לא נשבע. אבל בינתיים, המציאות היא שיש לנו קופת שרצים תלויה לעולם מאחוריו. כלומר, עכשיו שהעולם בנוי, כמו שאמר רבי עקיבא, איך ששאל אותו, הוא ברא תנות וחריבן, ובנה תנות ובחריבן, איך בנה? במה מחורבן. גם לפי הקבלה, כשבירת הכלים, ומעלים את הכלים, ומתחמים בהם את האורות. אז הוא בנה על זבל את העולם. בנה על זבל העולם, כן? בנה עולמות מחריבן, בנה עולמות, ממה מחורבן, בואו נראה. כן. אז אם כן, יש הרע נמצא תמיד פה. נראה שכל השורש של הרע, גם עכשיו, הוא נמצא מן השבירה. וזה מה שרמח"ל כאן רומז במילה, בפסקה הזאת, קופה של הסין תלויה לעולם מאחוריו. גם חזר בתשובה, כביכול, לא תשובה, לא מדבר על תשובה אמיתית, כן? אז אומרים עלה, קופה של הסין תלויה לעולם מאחוריו. היי, מרננים אחריו, הוא, איך הוא היה? ואין מצבו שלם. אלא כשהיא נתקן, כאילו לא היה קלקול מעולם. ויש אפשרות כזאת, כאילו לא היה. זה החזרת הרע לטוב. זה התשובה מתוך אהבה, שהזדון נעשה, זדונות נעשים זכויות, שהכלי הופך להיות אור, וכו' וכו'. והנה כל אלה, עכשיו, אחרי שהרמח"ל ממש בקיצור נורא, קיצור נורא, הסביר ענפי אדם קדמון שלומדים אותם במשך חודשיים, שלושה, ארבעה חודשים, הנה, בכמה שעות, סיכם, יש לי שערות, אני לא מדבר עליהן, אני לא יודע מה זה, יש לי אוזן, מתגלה עוד אחת, יש לי עוד מדרגה אחרת מתקרבת אליי, חותם, מתקרב, אני לא יודע מה מתקרב, אבל מתקרב משהו, כמו שאמר, האצילות הולכת ומתגלית, ואחר כך יש לי פה, וכאן יש לי הכלי אחד, אבל האור גדול כל כך שמזכר את הכלי, ואחר כך יש לי מצב כזה שאני לא מבין, שליטה של הכלים ועזיבת האורות. הגם שהמערכת הזאת לא מובנת כל כך מה המטרה של כל זה, אבל הנה הרמח"ל יתחיל להסביר לנו, לפני שניכנס, מה שנקרא ממש, להשתלשלות, אנחנו יודעים שלפי אריזל, זה מה שהיה כדי לתת מקום לכלים, והאורות שהתחברו לכלים, והחיבור של האורות וכלים, זה מה שנקרא ספירות של עולם האצילות. שמהם משתלשלות הכוחות של הבריאה והיצירה והעשייה וכו'. אבל לפי הרמח"ל, בוא נראה עכשיו מה הצורך של כל הדרגה הזאת. ובמיוחד מי שלמד קבלה, לפני אריזל, הרמ"א קלה בשלום, שלמד את הזוהר, הוא לא למד אק. הסביר לנו עולם האצילות, יש 10 ספירות בתוך האצילות הזאת. והעשרה האלה בנויים מעצמות וכלים. מאור וכלי, הרי פירט יותר, יש לי קו שהוא האינסוף, יש לי כלי שהוא במין ההלם, מן הצמצום. אבל יתרה מזו, יש לי הדרגה של חיבור שנעשית בחושים האלה. חוץ מ... עוד פעם, מהמטרה העליונה של גילוי הכלי ואחר כך האורות ובניין הפרצופים, אני לא מבין בעצם מה כאן קורה.
והנה כל אלה הם שורשי למצבי הגוף והנשמה, שמשניהם בנוי האדם. כי הנה היות הגוף שולט הוא חיסרון לנשמה. קודם כל יסוד, כשהגלי שולט זה חיסרון לנשמה, כי כפי השיטה שיש לו חסר איזה תיקון יותר בנשמה, ופי עובדו השליטה כך מתעלית הנשמה. ואתה ניתן לו שליטה, כמו בעולם הזה ניתן לו שליטה והושפלה בו הנשמה, כדי שיהיה אדם עלול לצערה. טוב, ואחר תשלום זמן הבחירה יש לה להתעלות מן השפלות הזה ולהתגבר הנשמה על הגוף ולזכך אותו. איפה? בתחיית המתים. עד שהשוליות מתדבק בה בנשמה התדבקות כל כך גדול שלא יעלו חסרונותיו כלל בשם כלל, ולא ייפקדו, לא יזכרו, ויהיה כרוך בא לגמרי, דיינו הנשמה והגוף יהיו כרוכים. או להאיר באורה ולהתדבק בשורש העליון. כאן נתנו את התוכנית של סבא שמחות את פניך, של הדבקות של האדם עם הקדוש ברוך הוא, אחרי כמה הדרגה. אבל התוכנית הזאת שאדם שתכלית הבריאה, גילוי ייחודו, ההטבה שלמדנו, להתדבק בשורש העליון, איך אפשר? אולי בלי גוף? לא, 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 לא. עם הגוף, בלי זה אין לך פרטיות, אין לך ייחודיות. מי קוראים לו משה? מי זה דוד? זה גוף שהיה בעולם הזה, שהיה עם, לקחה אותו בתיה, שהתחתן עם ציפורה, שהיה לו שני בנים, שקרא את הים. מי זה קורח? זה הגוף, זה הגילוי. אבל יש זמן בעצם שהגוף הוא נמצא לבד, ויש זמן שהוא נמצא עם הנשמה, ויש זמן שהוא מחובר קצת, ויש זמן שהוא מחובר הרבה, ויש שווה בשווה, דנו הנשמה והגוף שולטים שווה בשווה. יש את הדבר הזה הדרגה גדולה. אנחנו מדברים כאן באופן כללי, הכוונה בבריאת העולם. כי אתה הגוף, דנו עכשיו הגוף שולט בעולם הזה, כאי שורר בביתו, והנשמה כגר בארץ. אז הנשמה היא גרה, והיא גרה אצל הגוף. ולא עוד, שהגופנות, האדם שיכול להיות על כל פנים מתוקם ולא מקולקל, כמו שהיא לעתיד לבוא, מתוקן ולא מקולקל. עכשיו מקולקל כבהם עוד נדמה. איפה זה מושרש? איפה יש מציאות כזאת? מאיפה האדם קיבל מציאות שורש כזה, שהגוף שלו מנוע אותו? זה מושרש בעולמו שחר השבירה. דהיינו, משבירת הכלים והלאה, יש לגוף מציאות נפרדת ופועלת, ובלי להתעס, אם הוא רוצה, בלי להתעס לנשמה כבהמות. אם הוא רוצה, אם אדמיש לו שכל, הכבור נתן שכל לאדם, כדי שבכל זאת לא ייתן שליטה יותר מדי לגוף. והשכל הזה זה נקרא משה רבנו גם כן, זה הצדיקים גם כן, שמדעת העליון שמביא אותנו, שמביא אותם לעולם הזה, והם לא בנויים באותו חומר שלנו, כן? וזה מושרש בעולמות של אחר השבירה שירידת המלכים קדמאים. מה זה מלכים קדמאים? מלכים קדמאים זה הספירות של העיניים, זה הכלים שהם הכלים שבאים מן האור, שבאים מן הספירות של העיניים, שנקראים מק, שהם נקראים מלכים קדמאים. מלכים קדמאים, שרידת המלכים קדמאים ושבירתם וקלקולם נתנה שורש לשחיתות וקלקול זה באדם ומעשיו. עמוד קופיות.
אז עוד פעם, מאיפה לאדם, איפה יש מציאות, מהו השורש של המציאות שהגוף שולט בעולם? שהגופות, בוא נגיד, הגשמיות, לא רק הגוף, כשאומרים הגוף, זה כל החומר. יהיה צומח, יהיה חי בהמה, יהיה אדם גם כן. מאיפה יש לו אפשרות כזאת לשתות לפי חוקים מסוימים? ביולוגיים? כן? במיוחד. מאיפה יש דבר כזה? זה רק ביולוגיה. אין אלוקות, שום דבר. כביכול, כן? זה שבירת הכלים. אלה מלאכים השם הלכו בארץ אדום. אלה מלאכים שלא רצו את המלוכה של הקדוש ברוך הוא בעולם. אלו הספירות והעיניים שלא רוצים את האור האינסוף שיכנס בהם. אלו הכלים ששלטו, כמובן, הוא רצה ככה. אבל תכלס, אלה מלאכים שמלכו בארץ אדום, זה המלכים קדמאים, זה הספירות, זה הכלים בלי אור. אפשר הכלים בלי אור? אפשר שיתקיים משהו בלי האלוקים, חיים? אי אפשר. רפח ניצוצים. הארי יסביר לנו שנפלו מהאורות האלה כמה ניצוצות, והם האלוקות שמקיימת גם את העץ הזה, וגם פלסטיק הזה, וגם את התא הזה, וכל מה שנברא, יהיה גוי, יהיה ישראל, יהיה פיל, יהיה הכל, יש בו מלכותו בכל מה שעלה. אבל, זה בלוע. הכלים תפסו מעמד. אומר הרמח"ל, השורש שהגוף יהיה שולט ומקולקל, זה מושרש בעולמות של אחר השבירה. זה לא אחר הפירוט של האור והכלים. שרינה תמקים קדמיים ושבירת תמקים, כולם נתנה שורש לשחיתו וקלקול זה בדם מעשר. אך גופניות האדם בתיקונו. כלומר, גם בעולם הזה אנחנו נמצאים, כן? יש אפשרות שהגוף יהיה בתיקונו. אבל פי שיהיה דרך גופני, שאדם צריך לאכול, לשתות, וצריך קידוש עם יין, וצריך אישה, וצריך ילדים, צריך להתחתן, וכו' וכו', כל הדברים הגשמיים, שהגוף הוא שולט בכל זאת, שישלוט בטהרה, בקדושה, בתנאים מסוימים. לא כל דכפין יתה ויכנס, לא אוכל מתי שהוא רוצה, הכל הוא בטהרה, במחשבה, בקדושה. אז כלומר, נותן לגוף שלו להתקיים, אבל בדרך של קדושה בטהרה. כאכילת קודשים מושרת תשמישי קודש. או איפה זה מושרש, האפשרות הזאת שנתקיים בכל זאת עם הגוף, שווה בשווה, כמו שאמרתי לכם. זה מציאות של שווה שווה, שהנשמה והגוף הם ביחד. והגוף הוא עושה את שלו, והנשמה עושה את שלה. זה מושרש בעולם הנקודים שקודם השבירה. זה מה שהסברנו. כלומר, לפני שיצאו האורות עזיבה גמורה, הרי הזמן שהיו ביחד קצת. המציאות הזאת שפעם היו זמן ביחד, לפני שנפרדו ונתנה מציאות לבריאה הנפרדת, שיהיה עץ ואבן ובשר וקודם כל טעים וכו', זה אחרי שבירה. אבל לפני כן, היה גוף עם אור. זה נקרא לפני השבירה, מצב. שלבני השביר המצב הזה, זה בעצם זה כל הקיום שלנו היום, כעובדי השם, עם גוף של חמור. יכול להיות גוף של חמור, אבל גם החמור הזה אתה יכול לשעבד אותו, ויעבוד את השם יתברך. על ידי המקווה, על ידי התפילה, על ידי אכילה בזמנה, ובברכה, ובקת המזון, וכל זה, אז יש איזה תיקון כלשהו של הגוף, רק שלא ישלוט. אתה נותן לו את כל מה שהוא רוצה. הרי הגמרא אומרת, כל מי שראה דבר ולא נהנה ממנו, ייתן דין וחשבון על זה. אבל נהנה ממנו כתו מצווה. הרואה, הכבוד אתה רואה דברים יפים, צריך לברך על זה. על מעשה הדב, על מעשה בראשית, על היופי, גם כן צריך לברך אותו על זה. אבל, זה מה שאומר בטהרה, בקדושה. וזה מושרש בנקודים שקודם השבירה, והוא תיקון שיהיה בזמן התחייה, שם יהיה במצב גבוה, אבל נראה שכבר עכשיו ישנו, כמו שיסביר לנו בהמשך, אצל משה רבנו, ועוד. והוא התיקון שבזמן התחייה שיחזור בן, דיינו, האורות העיניים נקראים בן, שם בן, זה האור הכי קטן, זה מילוי ההין,
להיות כמו אורות הבינה, סנג, כגודם השבירה. קודם השבירה זה סנג, אבל אחר השבירה זה בן, שם בן, דנו הכלים, בבחינת האחרונה. אבל המצב הזה נקרא זיכור גדול לגופניות, אבל עם כל זה אינו אלא גופניות, כי עדיין עומדים בעולם הזה. מתי יהיה חידוש העולם? ואין כאן חידוש העולם, כי אם מחר אלף השביעי. אז באמת פה יש שאלה, האם אלף השביעי זה עולם הבא, או המעבר לעולם הבא? בעצם יש שני זמנים באלף השביעי. כמו שהזוהר אומר, 12 שעות הראשונות ו-12 שעות האחרונות. היום זה 24 שעות. ה-12 שעות העולם יהיה מים בתוך מים, כאילו בערב ויהיה בוקר, זה מעורבב. ואיפה הצדיקים? איפה התחילת המתים? הנה, התחילת המתים היה בסוף אלף השישי. תחילת אלף השביעי כבר יש. לפני אלף השביעי ממש יש התחילת המתים. הקבור עושה כנפיים לצדיקים, כמו שלמדנו, ואז הם מתקיימים זמן עד שהעולם ישקט, העולם הבא מתחדש. ה-12 שעות השניות זה כבר מתחיל העולם הבא. כל זה עשינו שבוע שעבר, אני מזכיר לכם, אני חוזר על כל מה שאמרנו, ורק נסיים עכשיו, מקווה שעכשיו נכנס יותר. מדרגה שנייה הוא שהתחיל הגוף לבטא שליטתו. מדרגה ראשונה מה היא? ישנו גוף עם שליטה, והוא השולט והנשמה גרה אצלו, אבל יש אפשרות כזו, כמו שיוודאי בתחיית המתים, לפני החידוש לבריאה, שיש לי גוף. אלא שבתחיית המתים אין לי ברירה, הגוף הוא, גם אם הוא רוצה סטייק, לא ימצא אותו. ירצה וויסקי, אין. אין שום דבר, יש לו רק הנשמה. הוא צריך לחלקל את עצמו מן הנשמה. מה שכן עכשיו היום, אני, יש עלי הכל, אבל אני בוחר מתי ואיך, מברך וכו'. אבל שם, הגוף הוא חי בשלמותו, בכל לבריו. אלא שהוא ניזון מן הנשמה. כאן, הוא, ההבדל הוא שהוא אוכל יותר. מדרגה שנייה, שהיא בעולם שיתחיל הגוף לבטא שליטתו. מה הכוונה? אנחנו חוזרים למצב של הגוף שלא יהיו לו כל הפרטים שלו. אתם זוכרים? אמרנו מהמצב שהגוף שלו כל הפרטים, זיקן, שסה גידים, רמח איברים. יש לי כל העולם פה. רמח איבר שזה גידים, זה כל חלק הבריאה. תרייג אורות בנשמה, תרייג חלקים בגוף. אז הגוף, איך הוא יתמודד? אם לא ייתן הרבה אורות לנשמה, היא לא מסופקת מכל זה. היא תחפש מקור אחר. לנוק ממנו, מן העולם הזה. אבל כשהגוף מאבד שליטתו, אז מתחילה הנשמה. אמרנו לפני כן, כשהגוף מאבד השליטה, למי שישן במילי שלא היה, תסתכלו בעמוד קופתת, בקטע לפני האחרון, וכפי עובדו השליטה, כך מתעלית הנשמה. בשורה שמתחילה יותר בנשמה. זה 10 שורות לפני הסוף. יותר בנשמה. וכפי עובדו השליטה, כך מתעלית הנשמה. נחזור אלינו. עובדו השליטה. עמוד קוף יהוד עכשיו, מדרגה שנייה, יתחיל הגוף לבטא שליטתו. ואינו לא שיבטלו כוחותיו, אלא שהיא מנוסה, הוא מנוסה מכוח הנשמה. הוא גר אצל הנשמה, מתעלה על ידי הנשמה. מה שהנשמה עכשיו גר בארץ, עכשיו הנשמה, אמרנו, היא גרה בארץ, היא מנוסה מהגוף. לעתיד לבוא זה יהיה מדרגה, הפוך על הפוך, הגוף יגור אצל הנשמה. זה מתחילת המתים מיד, כן? יהיה להפך, הנשמה שולטת בגור כגר בארץ. והרי זה כמו שרבנו, עליו השלום בשעה שלה לשמיים, לא איבד כוחותיו, אלא שלא היה משנה ממנהג המדינה.
מה מלאכים לא אוכלים, גם הוא לא אוכל. מנהג המדינה, מדינת המלאכים, כן? לעולם לא ישנה אדם מנהג המדינה. וראי על הדבר, המלאכים גם כן שבאו ירדו לעולם הזה, לא שינו מהמדינה, אכלו. מלאכים שבאו אצל אברהם, שבדי לא איבדו רוחניותם, אלא שלא שינו מנהג המדינה. ואיננו שבחוקו של משה רבנו היה גופניות. בחוקו של משה, מי שולט? זה חמצן, זה הגוף. לא לשקר, זה הגוף שולט. זה חמצן שולט. פוק המלאכים, מי שולט? זה הרוחניות. אז אם כן, מה זה הגוף אצלם? זה רק דבר שהם מצטרף אליהם במקרה. ואכילה של המלאכים. והיעדר אכילה אצל משה, היה רק טעם חיצוני. היה טעם שבחוץ. כמו שהמלאכים אוכלים, זה טעם חיצוני, זה לא, הם לא, לא צריכים לאכול. ומשה רבנו, היעדר אכילה, הוא לא מצד הפנימיות שלו, הוא מתגבר על זה ולא אוכל, אבל זה לא דבר שהוא מחייב אותו, הפנימי, דיינו הגוף, מחייב אותו ההפך, תביא לי אוכל. אז אם כן, למה הוא לא אוכל מטעם החיצוני? מהו החיצוני? זה המלאכים שסביבו, זה הרוחניות שסביבו. מה זה נקרא? מה רמח"ל רוצה להסביר לנו כאן? המציאות של הגוף אצל הנשמה. לעתיד לבוא, הגוף, הגם שנמצא, אבל הוא נשלט באופן גמור על ידי הנשמה, הגם שנמצא כולו. אבל הוא גר אצל הנשמה, והנשמה מחלקלת אותו כל הוויטמינים, כל ה... כל מה שהוא צריך, היא נותנת לו. הנשמה מחלקלת את הגוף. כמו שרבנו, אך לא איבדו את חוקה, לא משה ולא המלאכים. וכן באלף השביעי, כאן הרמח"ל מסביר לנו, כל זה היה דוגמה למה? לאלף השביעי יהיה שבת, שעדיין מתחדש העולם, בגלל שהרמח"ל אומר שחידוש העולם זה רק השמיני. אבל זה הכנה לחידוש. לא השתנה, במילים אחרות עוד לא השתנו החוקים, ויש גופות. הנה, לא יצטרך הגוף לשנות את חוקו. אלא, כמו שאומרים חז"ל בגמרא, בסנהדרין, הוא עושה כנפיים, הכוונה מוסיף לך משהו שמתלווה אליך, שנותן לך אפשרות לעשות כמו גלגל כזה, שאתה מנוסה. שהחוק אתה לא תובע בתוך הים הגדול. יש איזה פטנט שהוא נותן, כמו שהקדוש ברוך הוא אומר לגויים, תעשו סוכות, ומוציא חמה מן הרתיקה. לא יכולים להתקיים, אז עוזבים את הכל. אבל ישראל מתקיימים גם עם שמש של 180 מעלות, סליחה, מיליון מעלות יהיה. מיליארד מעלות. מי יכול להתקיים? כן, ישראל מתקיימים. למה? הגוף הוא רק גר אצל הנשמה. למה משה רבנו שעולה לשמיים שם? רצו לסוף אותו. רצו... מיד, כל המלאכים רצו לסוף אותו. ואמר לו, תחוז, תחוז בכיסא. טוב, זה רק משל. תחוז בי. וזהו. אלא שה... רבי שלקיש אומר יותר מזה, שאפילו הרשעים של ישראל, האש לגיהינם לא שורפת אותם. הריקים שבח. הגמרא שם. למה זה? מה טס של המזבח? קטן מאוד, דק מאוד. ואם כל האש למזבח לא מוחקת אותו. ישראל שיש להם מצוות. האם האש לגיהינם תמחק אותם? שום אש. אפילו מצווה אחת עשית בחיים שלך. הנחת פעם. זה תפילין. מצווה אחת, אמרת אמן. זה מספיק להציל אותך מהאש הזאת. למה? יש בישראל את הכוח הזה. קצת עכשיו תגביה קצת. נסיים רבותיי, כדי שבכל זאת כל זה עשינו רק שתתפסו את התמונה הכללית של ענפי אק. עכשיו מלמטה למעלה, מה קורה? הגוף נמצא. הגוף נמצא. אבל האור מזכך אותו, מה זה רבותיי? מה זה? מה זה? איזה אורות של אדם קדמון?
איזה אורות של עולם הקדמון, המציאות הזאת. המציאות הזאת שמדברים, מה היא? אורות הפה. בפה יש לי כלי. אבל יש הבחנה גדקה, נראה מיד. שלא סלחו הצדיקים לדברי הגופניות. אבל, סליחה, קפסי, אלא שמחו יוסק נפלו הצדיקים שתים על פן המים, זה הזמן של מעבר, שנקרא מעבר, אצל הרמחון של הנשמה התחקת קודם חומריות, הנשמה מחלקלת את הכובד, שלא יצטרכו הצדיקים לדירי הגובניות, אבל פי שעדיין לא התחדש המציאות. ומושכה זה בעולם העקודים. מה זה עולם העקודים? זה יצחק, העקוד, זה האור והכלי אחד, קשור, ביעקוד. העקוד, הכוונה, האור והכלי הם אחד, זה אורות הפה. זה אורות הפה, באורות הפה יש חיבור נפלא, בין מי למי? בין נשמה והגוף. לכן גם כשאנחנו לומדים תורה, הדיבור הזה למדנו היום בדרך השם, מעצים את האור האלוקי בתוך הגוף של האדם. מעצים את האור האלוקי בגופו של האדם. רק על ידי הדיבור, על ידי הדיבור. על ידי הדיבור, לכן אדם צריך להגות בדיבור. בעולם העקודים יש שם כלי ממש, אחד. מה זה כלי אחד? זאת אומרת, הכוונה שלא שולט כל כך. ולכן יש כאן גוף ממש. באלף השביעי יש לי גוף, אלא שהוא נסבל מכוח האורות שמתפשטים. כי יסורר בביתו והכלי כאורח נטה ללון. זה ההפך עכשיו נמצאים. הגוף הוא גר אצל נשמה. בגלל שיש כלי אחד, אין פרטים ששולטים הכוונה. יש לי רק את אחר כך העולם מתחדש. אלף השמיני העולם מתחדש. ואז עובד הגוף מה שבחוקו. אין לו חוק. מה שדיברנו לפני כן, יש לו חוק הגוף, אין חוק הגופניות, ועובדים חסרונותיו. ונשארת הנשמה לבדה שולטת, והנה משהו בעולם הזה, אנחנו יודעים ויכולים להבחין בהבחנה פרטית. כאן בעולם הזה יכולים לדבר הרבה בהבחנה פרטית. אבל לכם מהצילות ולמטה, שיהיה העולם הזה, יש הרבה פרטים, אבא, אמא, זן, וקבע, עתיק וכו'. אבל מלף השביעי, מה אנחנו יודעים? לא הרבה, עולם העקודים יש קצת דרוש שמדבר קצת מה, לפי הרמח"ל, מה יהיה העולם אחרי התחייה. לא יודעים, כי בכלל, כי אי אפשר לדעת עניינים כמות שהם. רק שנדע שנשמה חוזרת, מתעלית מרידתה. והגוף הולך ועובד חסרונותיו. ולא תהיה לו בחינה שולטת. ולפי הדרגה שאמרנו, לפי האק והנפיו, הנה, איפה אנחנו מדברים? באורות החותם, שיש רק וו, אלפין, והנה יש לו לאבד בידת רבין את הרגות, לעבוד וישאר כמו שנותן לו שוש העולם, רק חותם, שאין שם רק וו, אלפין. במילים אחרות, באלף השמיני, יהיה מה שנקרא וו, אלפין, גוף שאיבד כל החלקים שלו, העיקריים, והשאיר מה שנקרא השורשים, שישה בחינות שורשיות. והשישה בחינות השורשיות האלה, זה הגוף, אבל איבד חסרונותיו, ונשלט כבר מאלף השביעי על ידי נשמה, אבל כאן עוד יותר, ואז הגוף הוא מזדקח יותר, ואחר כך, עמוד קפיוד א', לאבד גם היותר דקות, הבחינות הדקות שדיברנו על זה, זה אלף התשיעי, זה נקרא אורות האוזן. ואז מה נשאר באורות האוזן? הבחינה השורשית הכללית של הגוף. כלי, בלי, להתפרט כוחות. אין כוחות, אין וו, אין ימין שמאל, אמצע מעלה ומטה. יש לי דבר אחד כללי. כי כך היא עמידה תמיד, כלל ופרט. וזה כמו שנותן לו שורש מה? עולם האוזן. שאין שם רק ה' אחת.
אות אחת, האחת, מה שאין כן בחותם יש לי שישה אותיות של א', הם שישה בחינות מפורדות. אבל יש עוד מדרגה אחרת שנקראת אלף העשירי, ואחר כך לאבד אפילו זאת המדרגה הזאת, השורשית, ואז מה אפשר עוד לדבר? עין לא ראתה. ולא יגרום שום חושך לנשמה, כלל שום עיכוב, כי לא יהיה שולט הוא, אלא כרוך בה לגמרי. זהו, הגוף כרוך, כורך, תפל אליה, היא מאירה בכל בחינותיה, שממינה שלפני כן לא יאירה ב-100% בחינותיה, אלא 99 אולי, 98, לא יודע, וזה נקרא אורות השערות. וכמו שנותן לו שורש אורות של השערות, שאין המושג איננו כלל, לכן עין לא ראתה, כי הם משיגים מקום. וכאן, מה קורה רבותיי? האדם זוכה למה? להתדבק בשורש העליון. מה שקראנו בעמוד קופטט, למי שהיה כאן, ולא יפקדו, תסתכלו בעמוד קופטט, ששורות לפני הסוף, עד שבע שורות לפני הסוף, שישוב להידבק הגוף בנשמה, הידבקות כל כך גדול, שלא יעלו חסרונותיו בשם כלל, לא יפקדו, יהיה כרוך הגוף לגמרי בה בנשמה, להאיר באורה, ורק אז, באלף העשירי, מתדבקים בשורש העליון. האדם השיג את האינסוף. נגמר התיקון. נגמר התיקון באלף העשירי. זה הסוף של התיקון. הרמח"ל גילה הדרגה של גילוי יהודו. בזמן המשיח, שהוא זיקור של הגוף בעולם הזה, ואחר כך יש לו הדרגה באלף תחיית המתים, שיש כל הגוף כולו, כל הגוף, אלא כמו עקדת יצחק. הגוף הזה אתה עושה לו עקדה. הרגליים הם כרוכים עם חבל, הראש, הכל על המזבח, הגוף, כלום, רק שופר, נשמוע הכל שופר. אבל לפני כן צריך שיהיה גוף כרוך, והנשמה היא עושה את רצונו. ועולה, זה קורבן עולה. זה המדרגה כדי לקבל, אומר אריזה את הנשמה. כדי לקבל את הנשמה צריך שהגוף יהיה בצורה כזו. אבל זה עוד לא, זה רק מדרגה. אבל אצלנו זה נקרא אלף השביעי. שיש גוף, לא יהיה כרוך ככה כמו תלה. לא, לא צריך. הגוף נשלט על ידי הנשמה. הנשמה, היא אומרת לו, עכשיו יש 10 שעות שיעור של רבי שמעון בר יוחאי. אומרת, למה לא 15 שעות? הגוף אומר, למה לא 15 שעות? הוא לא אומר, מתי קמים, מתי ינץ, מתי... זה כל הזמן. הוא כרוך איתה, מתי יושנים? אין דבר כזה, אין מיטה, אין צריך לישון. לא צריך מנטולין, לא צריך כלום. הגוף הוא נשלט על ידי הנשמה וחי. אבל כל זה, זה רק, יש גוף, יש, הגוף הוא אחד. גם עכשיו, אם אתם עושים מדיטציה טובה, מחבר את כל האיברים שלו, מתקשר לנשמה, אז הוא מגיע למדרגה של משה רבנו, ואז 40 יום לא אכל, לא שתה, לא ישן ושומע את הכל מדבר אליו, הכל מדבר אליו, חנוך, וכו' וכו', מדרגה אחרת. ואז אתם רואים מה שעשה ריבונו של העולם, ריבונו של העולם מלמעלה למטה, אנחנו עושים אותו מלמטה למעלה. אם אדם הראשון לא יחוטא, ליל שבת, מה עשה אדם הראשון לפני שבת? תאווהו לעיניים, השליט את הגוף שלו. למה העיניים מכניסים לך את הכל? הארס בפנים. כל הארס נכנס בפנים על ידי עיניים. הגוף שולט, זהו, מות תמות, נפרד. אם אתה משליט את הגוף, מיטה. אבל אחר כך, לולל אחת, אז אדם הראשון בליל שבת, נקרח הגוף הנשמה, ניזון מצ'ולנט מיוחד, לא אוכל, לא בהמות, שום דבר, אלא מן הנשמה. הנשמה מחכלת אותו, נותנת לו איזה סימנים, איזה אורות, ואז יום ראשון, במקום שיהיה רבלות, יום ראשון יחזור, אין לחזור, הוא ממשיך, אלף השמיני, אבל אצלו זה יום שמיני של העליון, אז הוא עולה בדרגה, מה? הגוף מאבד, ראית מה זה הגוף? מאבד בחינותיו, ועוד מאבד תשיעי, מאבד בחינותיו, ואחר כך יודע את ריבונו של עולם,
מדבק בשורש העליון. מה עשה ריבונו של עולם? בהתחלה ברא את העולם דבוק אליו. המציאות של העולם דבוקה אליו. ואחר כך הפריד אותה לאט לאט. זה נקרא הכלי מתפרד מן האור. אז מה שהרי מגלה לנו בעצם, זה לא איך נברא העולם. זה לא רק איך נברא העולם, כאן הגילוי של המציאות של הבריאה שהיא שולטת בפני עצמה, אלה המלאכים השם מלכו, הכלים. אלא איך נפרד, איך נפרדת המציאות מן האלוקות, כדי לתת לה אוטונומיה. והאוטונומיה זה השבירה, והאוטונומיה זה הבריאה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בראשית לכן אלוקים יוצר אור ובורא חושך, עושה שם בורא רע. הבורא זה הפירוד, זה הפירוד של הכלי והאור, ואנחנו, אבל למה צורך? כדי שיהיה מציאות נבדלת ממנו. ואחר כך המציאות הזאת צריכה להתדבק בו כדי להשתעשע ולחיות הנצח. ואם לא, אז כאילו כל זה נעשה בשביל מה? להיפרד כדי לחיות? תמות. ובכל כך ממנו תמות. או, אם כן, אדם צריך למות. אין לכן אני, הוא צריך להיפרד. אבל לפעמים להיפרד טוב כדי לדרוש אותו, לבקש אותו ולהתחבר אליו. זה מהלך עצום מאוד שבא רבינו רמח"ל וגילה לנו. שבעצם, עוד פעם, כל ההשתלשלות הזאת, שנקרא ענפי אק, שהמקיף והפנימי, דיינו האור והכלי מחוברים, והכלי כרוך לאור, ולאט לאט הכלי הזה מתגלה. מה שהיה בלוע בפנים, הולך ומתגלה, בפה, ואחר כך בעיניים. ובעיניים, זהו, זה הפירוד. גם האדם, המיטה שלו זה בעיניים. במשה רבינו כתוב, לא קהת עינו. לא קהת עינו. שהקהת עינו, ותכן עיניו, של יצחק, כן, שהוא בעצם הסוד של השבירה. זה הסוד של השבירה, זה הסוד של הפירוד. זה הטעות בהסתכלות שלנו. איפה נמצא החסד האמיתי? איפה נמצא השלמות האמיתית? ואנחנו מחפשים אותה. בעץ הדעת, טוב הרע, ברוך לעולם, אמן ואמן.